לא מזכירים את העניין הזה שנאספים למקדש. יש אצל שלמה המלך ויקהלו כל העם בשביל לחנוך את המקדש ולחגוג את חג הסוכות, ובבית שני פעמיים נאספים בחודש השביעי באחד לחודש. האספה, אולי הייתי מגדיר, יש חג העתיף בהמשך, בשבועיים יהיה חג העתיף. אז עם ישראל נאסף למקדש כבר בראש השנה, בלי הלכה, אין הלכה כזאת. אנחנו רוצים לדעת אם ראש השנה או לא. עלייה לרגל זה רק עוד שבועיים. מצוות עלייה לרגל נוהגת בתצווה בחודש, 15 לחודש השביעי, אין מצווה לפני זה. בפועל, פעמיים עם ישראל הרגיש שראש השנה חוגגים במקדש. איזה הסבר יש לזה? לא יודע. אבל הרגשות של העם העברי כנראה הם רגשות טובים. הרגש היהודי סוחב את כולם לבית המקדש בראש השנה. זה רגש מעניין. יש איזה תיאור כמו שכאילו אנחנו מתארים ביום כיפור, באמת מהנהדר, היה מרשמיים גדול וצטור שכאילו יש שם איזה חוויה, אתה כל כך קל להתחבר לחוויה של יום כיפור שכולם מחכים לחוט השני הזה. יש איזה תיאור איפשהו שרשום כאילו איך עם ישראל שומע את השופר בבית המקדש? אין? זה מה שאמרתי, אין, אבל יש את התיאור שם בספר עזרא, זה תיאור מאוד מעניין. שמוציאים את ספר התורה וקוראים את התורה וכל העם שומעים את התורה ומתחילים לבכות, והלוויים אומרים לעם לא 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 בוכים, לכלו יכלו משמנים, שתו ממתקים, שלחו מנות. ואגב, משלוח מנות שידוע לנו על פורים במגילת אסתר, כתוב פה גם משלוח מנות, גם בראש השנה יש משלוח מנות. לא בשבת. הגמרא אומרת שזה כוונה באמת שמי שאין לו צריך לדאוג, צריך לדאוג, יש מצווה ברגלים, אנחנו יודעים את זה מהתורה. שמחת בחגיך אתה ובנך ובתך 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 ולביא וגר אותו מהמנה. היה אפשרות להבין שזה לא בראש השנה, אבל לא, בכל יום טוב יש נושא כזה יותר מבשבת רגילה. ראיתי יום אחד מאמר בזוהר שהוא מחלק בין שבת ליום טוב, שבשבת מי שלא הזמין עניים לשולחנו, את מצוות השבת הוא קיים. את מצוות צדקה הוא ביטל. שתי מצוות לא קשורות. ביום טוב, מי שלא הזמין עניים לשולחנו, וזה מה שהרב הרבה פעמים בכניסה להר הבית אומר. הרב מזכיר הרבה פעמים. ולא יראו פניי ריקה מן הצדקה. ביום טוב, מי שלא הזמין עניים לשולחנו, זה לא שהוא קיים מצוות יום טוב וחסר לו עוד מצווה. הוא לא קיים את מצוות יום טוב. כשעם ישראל יוצאים, יכלו משמנים ושתו ממתקים, הוא לא אומר להם עזרה, לכו יכלו משמנים ושתו ממתקים, וחוץ מזה שילחו מנות ואליהן נכון לו. זה חלק ממצוות היום. כשבחג, חלק ממצוות היום זה לדאוג לאחרים. דווקא עכשיו, בסגר וכל העניין הזה של זה, צריך לבדוק, כל אחד עם השכנים והשכנים היותר רחוקים, ואפילו מי זקנים שאי אפשר לבקר אותם בחג, גם מצד תחום משבת של שאפרה התורה או אפרו חכמים, וגם מצד התחום של ה-500 מטר שאפרו המדינה. אבל צריך לדאוג לפני זה, לדאוג לכולם. זה חלק ממצוות היום. זה לא סתם, זה אחד מגיע לראש השנה. השנה אין לנו שופר ביום הראשון. אבל יש מצווה אחרת, מצוות השמחה של ראש השנה, היא כוללת בתוכה את שילחו מנות לאין נכון לו. זה התיאור היחיד שאני מכיר על ראש השנה. מי שתחפש תיאור על ראש השנה בתנך, זה התיאור. זה התיאור ש... וככה נראה ראש השנה. נאספים למקדש ודואגים לכל האחרים. שופר יש, התקיעות שופר של המקדש הן נראות קצת אחרת. השופר מצופה זהב, עם שתי חצוצרות מהצדדים, שדר תקיעה אחר, אבל זה לא. אין לנו תיאור, כמו שאתה אומר, על חוט השני. זה אחרת. ככה... אני ככה מכיר את ראש השנה. יכול להיות שכשראש השנה חל בשבת, היו הרבה יותר אנשים נאספים למקדש, כי בפועל, במקדש היו תוקים אבל לא במדינה. כשהגיע ביבנה, והיו כל הערים מתאספים. היו כל הערים מתאספים ליבנה, רואים שיש כזה נושא הזה. גם בזמן שבית המקדש, מסתבר מאוד, כשראש השנה חל בשבת, יותר נראה שבאו יותר אנשים, אבל קשה לדעת. צריך לזכור שזו תקופה של האפיף, אנשים צריכים לבוא עוד שבועיים באמצע בציר ענבים. אנחנו עכשיו נהיה בלא אביב וספטמבר, בדיוק הזמן של הבציר, שילי ספטמבר, יש כל מיני
תאריכים, אני לא מבין בזה. הקורמים מבינים. אז קשה לפספס מדי הרבה ימים בימים האלה. בעבר שגרו רחוק, זה היה עוד יותר מסיפור. כן, לא, אנשי ירושלים, גם ביום כיפור, אני לא יודע כמה פעם הוא מפספס, אבל אנשי ירושלים, חוויה מתוארת. יש התרחשות כל הזמן, כאילו, כל היום, ביום כיפור, כאילו, יש התרחשות כל היום, פה, סביב הדבר הזה. כן, בראש השנה כל האנשי ירושלים כל הזמן היו מחכים לשמוע את התקיעת קרן שבאו עדים. כאילו, יש איזה, היה תקיעת שופר כזאת מיוחדת, לבשר על החודש החדש. כן. שיפור הגרי, יש כזה לשון. איך? היה תקיעת שופר בראש חודש, שזה היה מבשר על החודש החדש. תקיעו בחודש שופר, חז"ל דורשים את זה על ראש השנה, אבל היה נוהג כזה לתקוע בשופר, עד כדי כך שהגמרא אומרת לגבי שור שנוגח כל ראש חודש, או אישה שרואה נידה כל ראש חודש, אז יש לזה וסת כזאת. למה? כי שיפור הגרי. השופר גורם לה, כאילו השופר של ראש חודש זה, זה הגדרת, הגדרה מסוימת, לא יודע מה זה אומר. כולם בירושלים מחכים לשיפורה שיודיע להם, עכשיו ראש השנה, מחר לא. איך לשון המשנה, למדנו את זה בדף היומי אתמול פה, בדף היומי של זה, זה יהיה, זה יהיה מחר, נראה לי. ראש השנה שהיה ירא שמה יתעבר. הוא יושב בו בראש השנה והוא רוצה ללכת מחר לפה ומחרתיים לפה, והוא רוצה להניח עירוב לפה, עירוב לפה, המשנה דנה אם הוא יכול. ראש השנה שהיה ירא שמה יתעבר, זה לשון שאנחנו לא מתאים ללוח שלנו. בעולם הלוח שנה הדיגיטלי. בלוח שנה הדיגיטלי, כתוב לנו שבת ראשון ראש השנה, לא כתוב לנו ירא שמה יתעבר, אנחנו חיים אחרי. איזה שעה עולים? שם יעזור שנזכה לראות את זה כבר בקרוב. כתוב שמימות עזרה ואילך לא מצאו אלול מעובר. כן, אף על פי כן רואים בגמרא שכנראה כן עשו פעם, פעמיים לפחות. לא, אז זו אותה תקופה של בעל המאמר שאומר את זה. כן. מתי הוא? הוא היה לפני אולה ורבא. שהתגלגלו על זה עם בשיר. פעמיים שעשו. טוב, אז בוא נעבור ליום כיפור. לא, לעשות לאט, אז רק יש לך את זה.